קודם כל, תודה שאת כאן. בוקר טוב. ספרי לנו קצת על עצמך, מה את עושה היום? קודם כל, אני בת 49. אני הייתי בעברי מורה, הרבה שנים, 25 שנה. הייתי מורה למתמטיקה ומחנכת כיתות ד' ה' ו'. והיום אני עובדת בסמינר הקיבוצים, אני מדריכה פדגוגית, אני מכשירה את הדור הבא של המורים. זאת העבודה הרצינית של הבוקר. בנוסף, אני מדריכת זומבה, אני מאוד אוהבת מוזיקה. אז זומבה זה סוג של ריקוד, אני מדריכת זומבה פעמיים בשבוע. ועכשיו יש לי מקצוע חדש, שהוא להיות די-ג'יי, ואני מאוד מאוד אוהבת את המקצוע החדש הזה, כי אני מרגישה שבזכות המוזיקה ובזכות עידו שנמצא איתי, אני מצליחה להביא שמחה לאנשים. מה את הכי אוהבת בעבודה של זומבה? גם זומבה זה סוג של שמחה. אני מאוד אוהבת את המתאמנות שלי ואת הצחוקים שאנחנו עושות בשיעור. וזה ספורט שמזיזים בו את הגוף. ואני חייבת להגיד שיש הרבה פעמים שאני באה בלי אנרגיה לשיעור, ועייפה ועצובה, ולפעמים אפילו בוכה בדרך. אבל ברגע שאני נכנסת לסטודיו, הוא פה בגן יבנה, ושמה את המוזיקה, כל העולם שמסביב מפסיק להתקיים, ואנחנו רק רוקדות, נהנות, צוחקות, ועושות ספורט משמח. אני וחברה שלי גם מעולם של חוגים, אנחנו שנינו בהתעמלות אמנותית, ועוד מעט גם יש לנו כבר מתחיל עונת התחרויות, וגם אנחנו מאוד נהנות. ספורט זה משהו שהוא מאוד משחרר, ויוצר הרגשה טובה בגוף. מי היה עידו בשבילך? ספרי לנו עליו. אז קודם כל עידו היה הבן הבכור. הוא הדבר שהפך אותי לאימא. בתור ילד קטן, הוא היה ילד מאוד מאוד חברותי. היה לו המון חברים, הוא היה ילד מאוד יצירתי, הוא אוהב לשחק בחיות ובבנייה ובמכוניות ומסעיות. הוא היה ילד, הוא לא אהב, בתור ילד הוא לא אהב כדורגל, הוא לא היה מאוד ספורטיבי. זה משהו שקרה לו אחר כך. אחד הדברים, אפילו בתור ילד צעיר, אחד הדברים שהובילו אותו, זה לעשות טוב לסביבה. כשאנחנו עברנו מהוד השרון לגדרה, כשעידו היה בכיתה ה', והוא נכנס לבית ספר, והוא הרגיש שמשהו חסר לו. ילד בכיתה ה', כמוכם. הוא ניגש ליועצת של בית ספר, ואמר לה, אני רוצה לחנוך ילד בכיתה א'. זה היה בית ספר יחסית חדש, ופרויקט חונכות לא היה קיים שם. והוא החליט שהוא רוצה לדאוג לילדים הצעירים. וככה בעצם נולד פרויקט החונכות בבית ספר רימונים בגדרה, על ידי זה שילד בכיתה ה' ביקש להיות חונך. ובן כמה הוא היה? כשהוא עשה את זה? כשהוא היה בכיתה ה'. וואי, ממש קטן. ממש קטן. מאיפה הגיע לו הרעיון פתאום להיות חונך? זה משהו שהיה בבית ספר הקודם? לא. בעוד השרון הוא היה באלף, בית, ג', ד', יכול להיות שהיה לו חונך כשהוא היה צעיר, אבל כשהוא הגיע לבית ספר רימונים, הוא ממש הרגיש שמשהו חסר שם, והוא פשוט פנה ועשה את זה. אפילו לא בידיעתנו. זה משהו שאנחנו גילינו אחרי שהוא נהרג. וואו. המון זמן אחרי. המון זמן אחרי. חשבנו שזה משהו שהוא רגיל כשיש חונכים. לא חשבנו שהוא ייסד את הרעיון. ועד היום כל הפרויקט חונכות קרוי על שמו בבית ספר רימונים, בנו חדר של חונכות לזכרו. זה מדהים. זה ממש מדהים. ממש מדהים. זה משהו שמאוד מאפיין אותו, הצניעות. כן. לעשות את הדברים בשקט, בלי לפרסם ולהגיד, עשיתי. ומתי התחילה האהבה שלו למוזיקה? האהבה למוזיקה זה משהו לא יודעת איך להסביר, קיים אצלנו כל הזמן. אבל אני חושבת שקצת אחרי הבר מצווה, כשהוא ראה את הדי-ג'יי שלו בבר מצווה, זה משהו שמשך אותו. הוא הלך לעשות קורס בנס ציונה, כי זה הדבר היחידי שהוא מצא, קורס לנוער. ומשם רק הדברים הלכו והתפתחו. קנינו לו ציוד מאוד מאוד בסיסי. לא השקענו מאות אלפי שקלים בציוד מתקדם. ואמרנו לו, תתחיל, לאט לאט תגדל. עכשיו, בעלי איתן מספר כל הזמן שבתור ילד בן 14, להיות די-ג'יי זה קצת לא רציני. איזה הורה ייקח ילד בן 14 לתקלט בבת מצווה של הבת שלו, בבר מצווה של הבן שלו. אז כדי למצוא עבודה וכדי להתאמן ולהתנסות,
איתן בעלי אמר לו, לך תתנדב. ומשם אתה תתחיל להתפתח ולצמוח. וזה מה שהוא עשה. הוא התחיל להתנדב, ואחרי כל התנדבות הגיעו לו עוד עבודות בשכר. וכמובן שאנחנו ניסענו אותו, כי הוא עדיין היה צעיר בלי רישיון. ועם הזמן, כל פעם היינו שואלים אותו, עידו, העבודה שאתה הולך אליה עכשיו לתקלט, זה בשכר או בהתנדבות? ותמיד הייתה לו את אותה תשובה. זה לא משנה, אני הולך לשמח אנשים. וזה היה מדהים כמה אנשים הכירו אותו דרך המוזיקה. באחת מהפעמים שהוא תקלט, הגיע לגדר המשפחה שדלת אמצעים כשהאימא בעצם ברחה מהרצועה עם הילדים, ברצועת עזה עם הילדים שלה, והאימא הייתה יהודיה והילדה הייתה צריכה, רצתה לעשות בת מצווה, וכמובן שלא היה להם כסף לעשות בת מצווה כזאת יפה. אז עידו הרים את כל הפרויקט הזה. גם בלי יותר מדי רעש. הוא פנה למתנס, המתנס ארגנו את המקום, כל החבר'ה מהצופים היו המלצרים והמארגנים של האירוע, מבחינת משחקים והכל, והוא תקלט. זה דברים שככה ידענו ברקע, לא ידענו את כל הפרטים עד הסוף, אבל זה משהו שאפיין אותו, לעשות בשקט, תעשה טוב, תקבל טוב, זה בדיוק זה. וואו, זה מדהים. כאילו, זה עושה לי צמרמורת רק לשמוע את הדברים האלה. כי לא הכרתי אותו ממש ממש באופן אישי, אבל כאילו שמעתי על כל הדברים האלה מהצד. החברים שלו מדברים, ובכללי, באווירה, וכשהוא ניגן במסיבת שמיניסטים שלנו, וכאילו שמענו עליו כל כך הרבה, שהוא פשוט כל כך בן אדם טוב, ומחברות שלי שהכירו אותו, וזה עושה לי ממש צמרמורת. ממש. שמחה שזה מרגש אותך. אנחנו יודעות שהמוזיקה נכנסה גם לחיים שלך. איך זה התחיל אצלך? אז אני תמיד אומרת שכל הדברים הטובים מגיעים במקרה. ישבתי עם חברה מאוד טובה לקפה באחד הבקרים, והיא אומרת לי, את שומעת, הייתי במסיבה בחוף ניצנים, וכל הדי-ג'יות שם היו בנות. כל המסיבה הזאת הייתה של בנות. והיא אמרה לי, עינב, מתאים לך ללכת להיות די-ג'יי. ואני אומרת לה, לימור, איזה די-ג'יי? יש לי את הסטודנטים, את הזומבה, מיליון דברים. איפה יהיה לי מקום להכניס עוד משהו חדש בחיים שלי? אמרה לי, לכי תנסי. חזרתי הביתה, ואני מספרת לאיתן, בעלי, ואני אומרת לו, מה אתה אומר? הוא אומר לי, זה תפור עלייך. את מתעסקת במוזיקה דרך הזומבה, את יודעת לתפעל, כי עידו לימד אותי הרבה דברים שקשורים למוזיקה, לשיעורי זומבה שלי, וזה תהיה דרך מצוינת בשבילך להתחבר. אנחנו שנינו מאוד שונים בהתמודדות שלנו ובהנצחה שלנו. איתן עושה הרצאות, הולך לבית העלמין, אני פחות הולכת לבית העלמין, אני מעדיפה משהו חי, והרגשתי שזה בדיוק המקום המדויק בשבילי, להנציח אותו דרך המוזיקה החיה, דרך השמחה, דרך הריקודים, דרך המקום הזה להביא משהו אחר. וזהו, הלכתי לעשות קורס אצל די-ג'יי מירי פטל בירושלים. היינו 7 בנות, הייתי בין הבודדות החילוניות, כולם שם היו דתיות. זה קטע, זה ממש קטע. ממש מפתיע. גם די-ג'יי מירי פטל היא דתייה, והמקום הזה של השמחה הפשוטה והטהורה, פשוט תפס אותי. איך שהתיישבתי בכיסא ואמרתי, זה בשבילי. וברגעים האלה שאת מנגנת, זה כאילו רגעים שאת מרגישה שהוא קרוב אליך במיוחד. כן, מאוד. כאילו זה רגע החיבור שלך איתו. אז על השומר מסך שלי, במחשב של המוזיקה, יש תמונה שלו מתקלט ומסתכל למעלה, וזה בדיוק מה שאני עושה, מתקלטת ומסתכלת למעלה. אני מרגישה שהוא נמצא איתי בכל רגע. אני ממש מרגישה כנפיים של מלאך מאחוריי, ויש הרבה שירים שאני מאוד אוהבת, והוא מאוד אהב, זה בעיקר מוזיקה אלקטרונית. אז אני ככה עושה לו לבבות לשמיים, ואני, כשאיתן שמע אותי מתקלטת, הוא אמר לי, עידו מרוצה. עידו גאה. עידו גאה, כן. ואיפה את מנגנת בעיקר? בכל מיני מקומות שהם מזמינים אותי, אני בעיקר עושה מסיבות פרטיות, היא מהולדת 40-50 בגיל שלי. אני מתקלטת בפאב החברתי אצלנו בגדרה, שנקרא הבילויים. תקלטתי עכשיו, ברגע השיא שלי, את המסיבה באילת, בכנס של זומבה, מול 400 איש. וואו. מטורף. ממש מטורף, מלחיץ אפילו. מלחיץ ומרגש, אבל האירועים שמתאימים לי מגיעים אליי.
אני לא מפרסמת את עצמי יותר מדי. מה שמגיע מדויק, ומה שלא, לא. נכון. ואיך התגובות של האנשים כשהם פוגשים אותך ורואים פתאום גם את עידו, כאילו, מה התגובות שבאות? מפרגנות מאוד. וואו, כאילו מאוד מחבקות, מתפעלות, אומרות כל הכבוד. ומבחינתי זה המקום הכי מדויק ואמיתי ועמוק, להיות מחוברת לעידו דרך המוזיקה. יש לי המון שאלות אליו, לא תמיד יש לי תשובות, אז אני רגע עוצרת שנייה ואומרת, רגע, מה הוא היה עושה? אתן לכם דוגמה. יש אנשים מעצבנים באמצע מסיבה, שבאים, את יכולה לשים לי את זה, את יכולה לשים לי את זה, כל מיני שירים. ואני אף פעם לא יודעת מה לענות. ואז אני ככה חושבת, מה עידו היה עושה? מה הוא היה אומר? ואז אני מתחברת במחשבה. וואו, זה מדהים. אז ספרי לנו קצת על הפרויקט של בדרכו של עידו. מה אתם עושים שם? ראיתי גם משלחות וראיתי שמקימים פארק. אז קודם כל אני אגיד שכמעט כל הפרויקטים של ההנצחה זה דברים שהגיעו אלינו. זה לא יוזמות שלנו. יש משלחת שנקראת בדרכו של עידו בגואטמלה, שזה מרכז אמריקה, של אנשים שבאמצע הטיול עוצרים הכל והולכים להתנדב שבוע לעזור למקומיים, לבנות להם את הבתים, לטפל בהם. ושני הבחורים שהקימו את הפרויקט הזה, סיפרו לנו שכשעידו נהרג, הייתה שם אחת הבנות מגדרה, וסיפרה להם על עידו ועל מי הוא היה. והם החליטו לקרוא לפרויקט הזה בדרכו של עידו. הם הגיעו אלינו הביתה, ומאז אנחנו ככה תומכים בפרויקט. לפני כל משלחת שיוצאת, איתן עושה להם הרצאה בזום, בלילה, ויש להם חולצות שמוצאים להם, והם פשוט שבוע שלם מתוך כל הטיול הגדול הזה בדרום אמריקה אחרי צבא, הם עוצרים ומתנדבים למען המקומיים. אנחנו מקימים פארק בגדרה לזכרו של עידו, שנקרא פארק ברוך. כל התרומות, כל העשייה של הפארק זה מתרומות שגייסנו. אנחנו ממש בשלבים הסופיים שלו, כן, מחכים לכמה דברים אחרונים מהמועצה, ואז אנחנו נחנוך את הפארק. ובין היתר מעבירים הרצאות בבתי אז ספר. גם בעלי איתן מעביר הרצאות בבתי ספר. גם הוא מעביר? גם הוא מעביר הרצאות, וגם אני. כל אחד בתורו, וכל אחד, אנחנו גם אף פעם לא באים ביחד. ההרצאה של איתן נקראת בדרכו של עידו, והיא מספרת על החיים שלו ועל מי בעצם היה עידו ואיזה ערכים הוא הוביל בחיים שלו. וההרצאה שלי מדברת על איך אנחנו מתמודדים כמשפחה, על זה שהחלטנו לבחור בחיים. את חושבת שכל בן אדם שרוצה להיות די-ג'יי יכול לעשות את זה טוב כמו שעידו או את עושים? כאילו באהבה? אני חושבת כל אחד שמבין שהמוזיקה היא דרך לשמח אנשים, ולא רק להרוויח כסף, יכול להיות תקליטן טוב. תדע. שאתה עושה את זה מהלב. ורציתי לשאול, באמת לגבי ההתמודדות שלכם כמשפחה. כאילו, בסוף, את בן אדם כל כך שמח, ועם כל כך הרבה עוצמות, וזה מדהים. איך אתם עושים את זה? אנחנו החלטנו לבחור בחיים בדיוק באותו ערב, כשזה קרה, כי הבנו שיש לנו עוד שתי בנות שאנחנו צריכים לגדל, ולשמש להם דוגמה לאיך בית שפוי צריך להתנהל. כשאנחנו החלטנו לבחור בחיים, הבנו שיש הרבה אנשים שמחוברים אלינו בסביבה, אם זה הסטודנטיות שלי, ואם זה התלמידים שלי אז, כשעוד הייתי מורה, אם זה החניכים של איתן בפנימייה, אם זה המתאמנות שלי בזומבה. אנחנו לא יכולים להיעלם מהחיים, ואנחנו לא יכולים לשקוע ולצלול. וזה מה שהוביל אותנו. החיבור הזה לאנשים. אנחנו אנשים של אנשים, וזה בדיוק מה שעידו היה. אדם של אנשים. ויוצא לכם עדיין לשמור על קשר כזה עם הסביבה, עם החברים, באיזה תדירות? כל שישי אחרי צהריים יש אצלנו פרלמנט. כבר 3.5 שנים, אלי שנץ ושישי. מבורך. מבורך. באים חברים, באים חברות, פותחים שולחן.
ב7 בערב את כבר שמעת הטלפונים, נו, בואו הביתה, יש ארוחת ערב, מה קורה. אנחנו שומרים על קשר הדוק עם הצוות שלו. הם באים אלינו כל כמה זמן, אנחנו עושים להם על האש. יש צוות שאימצנו מגבעתי, במסגרת פרויקט שנקרא סגולת הנצח. יש עוד צוות שאימצנו במחווה אלון של נערי רפול. ומה זה אומר בעצם כשאתם מאמצים צוות? כשאנחנו מאמצים צוות, אנחנו מזמינים אותם אלינו הביתה, מכינים להם ארוחה, מכינים להם חולצות עם תעשה טוב, תקבל טוב, איתן עושה להם הרצאה. ואנחנו שם בשבילם לאורך כל הדרך, אנחנו שומרים איתם על קשר. לגשת לשער, לני לשער בבקשה. יש לי שאלה. כן, רואי. לעידו היה אחים, ואיך הם מתמודדים עם המצב? לעידו יש 2 אחיות, אחת חיילת כרגע, יעל, ונעמה, שהיא בכיתה י'. בהתחלה זה לא היה פשוט, כי זה משהו שנעלם להם מהחיים. יעל, הבת שלי האמצעית, ככה בערך חודש אחרי שהוא נהרג, הושיבה אותי לשיחה ואמרה לי, אמא, חשוב לי להגיד לך שקודם כל אני יעל בזכות עצמי, אחר כך אני הבת שלך, ואחרי זה אני האחות של עידו. אני לא רוצה שהדבר הזה יגדיר אותי. ואני רוצה להיות יעל. אמרתי לה, לך איתי יעל. ועכשיו היא התגייסה לצבא. היא התגייסה להיות לוחמת בתותחנים. וואו. כן, חתמנו לה. כן. אבל אחרי 3 ימים היא החליטה שהיא מעדיפה להיות מש"קית ת"ש, ולא להיות לוחמת. שמה זה אומר? מש"קית ת"ש מטפלת בכל הקשיים של חיילים. היא עוזרת לחיילים במשברים, וזה קצת מזכיר את מה שעידו אהב לעשות, לתרום לסביבה ולקהילה. והיא אמרה שהיא מרגישה שבתור מש"קית ת"ש היא תיתן שירות יותר משמעותי. אז היא ממתינה כרגע לטירונות, והיא רוצה להיות מש"קית ת"ש בגבעתי, להמשיך את המסורת. כל הכבוד לה. נכון. נעמה הקטנה שלי בכיתה י' במגמת ביו-רפואה. היא היום מתנדבת במד"א. גם אחותי הייתה בדיו. במד"א? כן, היא עכשיו לומדת רפואה בחו"ל. אז זה התכנון של נעמה, רק שאני לא כל כך מסכימה שהיא תהיה בחו"ל, אני רוצה אותה קרוב. אני גם לא הסכמתי לה, אבל היא בכל זאת הלכה. אבל בסוף אני אלך עם הבחירה שלה. ואחד הדברים שאני ככה אמרתי בלב כשהיא סיימה את הטקס של מד"א, זה שילד אחד שלי מת באמבולנס, וילדה אחרת שלי מצילה חיים באמבולנס. וואו, סגירת מעגל. כן, ממש, ממש, ממש. זה מדהים, וזה משהו שאת מרגישה שהוא, הנתינה הזאת היא אצל כל המשפחה? כאילו, אני שומעת שכן. יש לנו שלט על החצר, שנקרא נתינה זה דרך חיים, ואני אעביר לכם אחר כך, יש פסגה ראש העין, הכינו מערך שיעור על עידו, וזה משהו שככה מלמדים בכיתות, וזה המהות שלנו. אנחנו פשוט ככה. אין לי, כאילו... זה מדהים, זה תמיד מדהים להיות הצד הזה שנותן, ואני כל כך מעריצה אנשים כאלה שפשוט נותנים. אני חושבת שגם אני וגם איתן עוסקים במקצועות של נתינה, אני הייתי מורה הרבה שנים, שזה בדיוק זה, והוא עובד בחינוך הבלתי פורמלי, בפנימייה פה בבית אפל, בגן יבנה. וגם עידו, שהיה בצופים, והיה מדריך משמעותי. מאוד, והוא תמיד הלך מעבר, וכל דבר שהוא עשה, הייתה בו רוח של נתינה, אבל שוב, בלי עשיתי. אני עושה וזהו. זה מדהים. ספרי לנו עוד משהו על עידו. אספר לכם סיפור מקסים. כשעידו היה רס"פ בצבא, רס"פ זה כמו סגנית בית ספר. הוא אחראי על כל המנהלות. על אם יש כמו טוש ללוח, מערכת שעות, כל הדברים האלה. הייתה לו חיבה ורגישות מיוחדת לכל החיילים הבודדים. אז בצבא יש כל מיני חיילים בודדים. יש חיילים בודדים שהמשפחה שלהם גרה בחו"ל. יש חיילים בודדים שהמשפחה שלהם לא בקשר איתם מכל מיני סיבות. והוא החליט לאמץ אותם. לקראת, אני לא יודעת אם זה היה פסח או ראש השנה, הוא החליט שהוא רוצה לשמח אותם, הוא בא הביתה, ואמר לי, אמא, יאללה, הולכים מכינים כמו חבילות שי כאלה, קורס עם ממתקים. הלכנו, הכנו, קנינו מה שצריך, ארגנו, לקח את זה ביום ראשון בבוקר לבסיס, וביקש מאחד הטירונים להראות לו
איפה כל חייל, הייתה לו רשימה, איפה כל חייל כזה ישן. שם להם על המיטה, ובזה זה נגמר. אחרי שהוא נהרג, החיילים האלה הגיעו אלינו הביתה, והם סיפרו שבדיעבד הסתבר להם שהם היו בטוחים שמי ששם להם את המתנה הזאת זה המפקדים שלהם. עידו אפילו לא לקח על זה את הקרדיט. הוא מבחינתו שימח אותם, ובזה התחיל העניין ונגמר העניין. וואו. שמענו עליו כל כך הרבה סיפורים אחרי שהוא נהרג. הוא פשוט לא סיפר כי הוא לא ראה בזה עניין מסוים. זה פשוט ככה. מה היה הסיפור שהכי הפתיע אותך? יש סיפור מאוד מאוד יפה שסיפרה לנו רוני, החברה שלו. הם ישבו בגבעת ברנר, בבר שנקרא יודלה בגבעה. וישבו היא, חברה שלה ועידו. וזה גם סיפור ששמענו בשבעה. ופתאום הוא נעלם להם. יש איזה הומלס שמסתובב שם בחנייה, מחפש אוכל בפחים, ופחיות שהוא יוכל למחזר. ופתאום עידו נעלם להם, ניגש למלצר, ביקש ממנו כריך, ויצא החוצה. אז הם אמרו לו, כשהוא חזר, הם אמרו לו, למה הלכת עד לשם לבקש כריך? כאילו, מה הבעיה שתשב, תזמין כריך לפה? ואז הם הבינו שהוא ביקש כריך והלך לתת לאותו חסר בית שהסתובב שם. וואו, וכאילו הסיפורים האלה לא מפסיקים לבוא. איזה בן אדם. כן, ממש ככה. המשפט שלו של תעשה טוב, תקבל טוב, הפך למשהו מאוד מזוהה איתו. איך את רואה את המסר הזה היום? זה מסר שהייתי רוצה שכל אדם, ובעיקר ילדים, כי אתם הדור העתיד של המדינה שלנו, תיקחו. וכמו עידו, זה לא חייב להיות משהו שהוא ענק, עולם. מפואר, משנה עולם. זה יכול להיות בדבר הכי פשוט של לתת חצי כריך לחבר, להרים טלפון למישהו שלא הגיע היום לבית ספר ולשאול מה שלמה, להזמין ילד לגינה או לסרט, שלא תמיד מזמינים אותו. זה להיות ערים לסביבה, אם יש מישהו שהוא קצת עצוב, או קצת אין מי לשחק איתו. זה פשוט להיות אנשים טובים. את חושבת שלפעמים עידו פה איתנו, נגיד יושב ומדבר? כל הזמן. הוא יושב מלמעלה ואומר, איזה אימא, כל הכבוד. באמת, כל הכבוד. תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו. המשפט של תעשה טוב, תקבל טוב, זה הוא אמר את זה, או שזה המשפט שאת חושבת שהכי מזוהה איתו? לא, זה משהו שאמרנו לו כמשפחה. עידו, תעשה, הכל יהיה בסדר. תעשה טוב ובסוף תקבל טוב. זה משהו שככה אמרנו אותו בדרך אגב, ולא טפטפנו לו וחלחלנו לו. ואז אחרי שהוא נהרג, החלטנו שזאת תהיה סיסמת ההנצחה שלנו. מדהים. יש מסר שהיית רוצה לתת לתלמידים, למורים, למי ששומע אותנו היום? שניקח אותו. קודם כל שיקח את המשפט הזה, ושנזכור כולנו כחברה, שזה המקום שלנו, מדינת ישראל ועם ישראל, ואין לנו שום מקום אחר לגור פה. אנחנו חייבים להסתדר אחד עם השני, ערבים, יהודים, דתיים, חילונים. אנחנו השתדלנו לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים בתור הורים. לא קיבלנו טוב, הבן שלנו נהרג, אבל זה לא מוריד ולו לרגע את המחויבות שלנו כלפי החברה והקהילה והעם הזה. נכון. תודה רבה רבה. בבקשה. יש לי עוד שאלה. כן, מותק. איך את פה ואת מחייכת ונהנית? כי זאת הבחירה שלי לחיות. יכולתי להישאר בבית, בגשם, בסלון, ולרחם על עצמי ולשבת בתוך השמיכה, אבל ידעתי שאתם מחכים לי, ושחשוב לכם שאני אבוא. אז באתי, ואני מחייכת כי אני יודעת שזה מה שעידו היה רוצה. הוא היה רוצה לראות אמא שלו מחייכת, שמחה, צוחקת, ופחות בוכה. אבל יש לך גם רגעים, נגיד, שזה ימים פחות טובים? בטח, קודם כל באוטו שלי יש מלא טישו. וכן, יש לי ימים שהם פחות טובים, אבל אני תמיד, ואני יודעת שהם בסופו של דבר יעברו, ואני נותנת להם מקום. והיום אני אומרת, רגע, אני צריכה את הזמן שלי ככה, להיות בשקט עם עצמי בבית, וזה עובר, כמו שצינון ושפעת עוברים. אז גם הזמן שלי עם העצב עובר, ומתקדמים. את מרגישה שאחרי התקרית, ערך המשפחה כזה
עלה אפילו יותר כן. החשיבות של להיות ביחד. מאוד, מאוד. אנחנו מאוד מחוברים אחד לשני, עם הבנות, עם החברים, הרבה יותר. הרבה יותר. זה חשוב. מאוד חשוב. תודה רבה. באהבה רבה. זה ממש לא מובן מאליו. בשמחה. את מהממת. תודה. את הכי מהממת. וכמה למדנו ממך, ואת באמת מעוררת השראה. תודה. תודה לך. תודה רבה לכם. שימחתם אותי היום.